כשהגענו לשם, הם קודם כל אמרו לנו שהם אנשים שמאמינים בקוראן והם לא יעשו לנו רע, הם ייתנו לנו את אותם התנאים שיש להם בתוך המערות. לתרגם או לא? כן. מה? מה? תמשיכי לספר את הסיפור. עכשיו, התחלנו ללכת במנהרות, שהאדמה היא לחה ויש לחות כל הזמן, והגענו לאולם גדול, שם התרכזנו איזה 25 איש. אחרי איזה שעתיים שלוש הם הפרידו מהקיבוץ שלי, מקיבוץ ניר עוז, 5, ואת אותם 5 שמו בחדר לחוד. היו צמודים אלינו משמר שלהם וחובש, והגיע גם רופא ודאג שישלחו לנו פחות או יותר את אותם הכדורים, כדורי בריאות. והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים 3, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות באותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות. היה איתנו, מה? מקבילות. מקבילות. הרופא שלח סוג של אנטיביוטיקה. אחרי 4-5 ימים לא הייתה הטבה, החליף לו את האנטיביוטיקה, ואז העסק התחיל להסתדר אצלו. אנחנו היינו 5, וכאילו לכל אחד היה מישהו ששמר עליו. היחס אלינו היה טוב. הם דאגו לכל הפרטים, ויש פה מלא נשים ויודעות מה זה היגיינה נשית. הם דאגו שיהיה לנו הכל, שהשירותים ינוקו, הם ניקו, לא אנחנו. בעשור האחרון, החוסר הידיעה בצה"ל בשב"כ מאוד פגע בנו, ואנחנו היינו השעיר לעזאזל של השלטון. ופתאום בשבת בבוקר, כשהכל שקט, הייתה הפגזה קשה מאוד על היישובים. עלינו בעדינות, ואת כל הצרכים שלנו הם סיפקו. אמא שלי אומרת שהם התייחסו אליהם בעדינות וסיפקו את כל הצרכים שלהם. My mom is saying that they treat them kindly and provided for them. הם נראו מוכנים לזה, הם הכינו את זה במשך תקופה ארוכה, והם הכינו כל הצרכים שנשים צריכות והגברים צריכים, ושמפו ומרכך שיער, הכל. אנחנו לא לוקחים שאלות. רגע, חבר'ה, שנייה אחת.